שלום לכם, אני יוסי אהרון ובווידאו זה אסקור את מארז NX260 של אנטק אשר נחשב למארז תקציבי ומתאים גם למחשבי גיימינג עתירי ביצועים לפני שאתחיל בסקירה של המארז, כמה מילים על החברה אנטק היא חברה המציעה מגוון מארזים, ספקי כוח, פתרונות קירור למעבד וכיסאות גיימינג המוצרים שלהם די איכותיים ונמכרים במחירים מאוד אטרקטיביים בהשוואה למתחריהם. אנטק הפכה ליצרנית הפופולרית והמובילה ביותר של מארזי מחשב. יש לה מספר סדרות מארזים, ביניהם מארזים זולים ובסיסיים, מארזי גיימינג איכותיים וגם מארזים סגורים ושקטים. אז בואו נעשה פתיחת קופסה למארז ונראה מה הוא מציע. טוב, אז בואו נפתח את הקופסה. 上に開いたまま。 המארז הוא בגודל mid-tower והוגדר על ידי החברה כמארז גיימינג הוא כולל חזית פתוחה עם רשת מש מתכתית ומחוץ הסגוניות הנותנות למארז מראה ייחודי הסיבה העיקרית שבחרתי במארז הוא שהוא מארז airflow עם חזית פתוחה המאפשרת כניסת אוויר קר פנימה וגם החלק העליון הוא פתוח ומאפשר לאוויר החם לצאת ולהוריד את הטמפרטורה בפנים בצורה משמעותית. המערס כולל בצידו זכוכית מחוסמת, מושחרת, הנפתחת באמצעות ארבעה הברגות. הוא קל משקל ושוקל פחות מ-5 קילו ועדיין בנוי טוב ועשוי מחומרים איכותיים. העדפתי לבחור במארז עם חזית פתוחה מאשר חזית מסכוכית סגורה למרות שיש מארזים אשר כוללים פתחי עבור קדמיים בצדדים המאפשרים כניסת אוויר. מארז המחשב לוקח חלק משמעותי ביעילות הקירור בהתאם לזרימת האוויר בו. ה-NX260 מגיע עם שלושה מעברים קדמיים בגודל 120 מילימטר המסתובבים במהירות גבוהה יחד עם תאורת ARGB מובנית שלעומת RGB רגיל צורך פחות חשמל ומאפשר קשת רחבה של צבעים בו זמנית לכל מעברר אבל שימו לב, אין אפשרות לחבר את הקונטרולר של ה-ARGB של המעברים אל לוח האם ולסנכרן ביניהם. בדרך כלל יש מארזים שמציעים את האפשרות הזאת, אבל במארז הזה זה לא קיים. יש רק חיבור של סאטה מתחבר לספק הכוח ולא ניתן לשלוט על עוצמת המעברים ועל תאורת ה-RGB דרך לוח האם. ניתן להחליפם בשני מעברים גדולים יותר בגודל 140 מילימטר או ברדיאטור קירור קדמי בגודל של עד 360 מילימטר. החלק העליון הוא פתוח וכולל פילטר מגנטי למניעת כניסת אבק. ניתן להתקין לחלק העליון מבפנים שני מעברים בגודל 120 מילימטר, כל אחד, אשר ישיבו את האוויר החם מחוץ למארז. בתחתית המארז ניתן להוסיף עוד שני מאווררים בגודל של 120 מילימטר אשר יכולים להזרים אוויר אל כרטיס המסך. ישנם גם פתחי קירור מבפנים לאזור שבו נמצא ספק הכוח. יש לכם אפשרות להתקין את ספק הכוח שהמאוורר שלו מופנה כלפי מעלה או כלפי מטה. במידה ותחליטו להפנות את המאוורר כלפי מטה, המארז מציע פילטר לשמירה מפני כניסת אבק, שזה דבר מעולה. ההחלטה על אופן התקנת ספק הכוח תלויה בכמה גורמים, בהם סוג הקירור בו אתם משתמשים, מספר המעברים במארז ומיקומם, היכן מונח המארז, עוצמת ספק הכוח וכמות העומס על המערכת. ישנם גם כמה שיקולים נוספים אליהם יש להתייחס, וחשוב לקבל החלטה נכונה על מנת לקבל טמפרטורה אופטימלית. בחלק העליון של המארז נמצא כפתור ההפעלה, כפתור לשליטה בתאורה, חיבור לאוזניות ומיקרופון ושלושה חיבורי USB שאחד מהם הוא חיבור USB 3.0. יש חוסר בכפתור מסוים והוא כפתור הריסט אך כיום רוב המארזים לא כוללים אותו וכנראה שהוא פחות שימושי. אם המחשב נתקע פשוט קבו והדליקו אותו שנית באמצעות כפתור ההפעלה למארז יש לא מעט פתחים פנימיים עבור כבלים, דבר המאפשר לכם לסדר ולהוביל כל כבל נדרש בצורה יעילה למיקומו בלוח. יש אפשרות להוסיף עד שתי כוננים קשיחים, 3.5 אינץ', בתחתית, שתי כונני SSD בצד הפנימי, המוסתר של המארז, היכן שמוסתרים הכבלים. לסיכום, מדובר במארז תקציבי איכותי, הנותן תמורה טובה למחיר. אני לא מצא חיסרון במארז, אבל חבל שלא כללו מאברר אחורי שלדעתי הוא נדרש וחובה ליעילות קירור מקסימלית. דבר נוסף, שימו לב לגודל כרטיס המסך שברצונכם לשים במארז. המארז מאפשר כרטיס מסך עד גודל מקסימלי של 310 מילימטר. אם יש לכם כרטיס מסך ארוך עם שלושה מאבררים, כמו ה-3090, הוא פשוט לא יתאים למארז. אציע לכם לבחור מארז אחר שיתאים עבורכם. בתיאור של הווידאו הזה תוכלו למצוא קישור למגוון מארזים נוספים של אנטק וגם קישור לפוסט הסקירה שלי על המארז בו המלצות נוספות. אז המשיכו לעקוב, עשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים.